תודה רבה. כי בכל הכנסים הקודמים, גם הפעם, אחזור ואציין בהקשר של פרופסור טובה רוזנבלום שלנו, כי שוב ושוב מוכיחה לנו כי לא רק כל ההתחלות קשות, כי אם כל ההתמדות קשות. גם השנה, למרות שרק לאחרונה חזרה טובה משהייה בשבתון בחול, היא מצליחה מחדש לקיים שוב את הכנס השנתי של המכון לחקר הגורם האנושי לתאונות דרכים. אני מניח שכולכם כבר יודעים, אך למען אותה משתתפת או משתתף בודדים שעדיין לא יודעים, ובכן טובה כבר נושאת בגאון את התואר פרופסור מן המניין. אגב, אם נוסיף לטובה רוזנבלום, שזה 363 את המחקר, 348, נקבל בטיחות בדרכים, 711. אתם יכולים לבדוק את המספרים ולתקן אותי אם אני טועה. קהל נכבד, לפני שאזמין את טובלה, פורום פעולה רוצה להוסיף איזושהי מילה. יורי, בבקשה. בוקר טוב לכולנו. תדבר עם המיקרופון. אני מייצג פה את פורום פעולה, שהוא פורום ארצי שחי 20 שנים כבר, וולונטרי, של ארגונים ומוסדות שרוצים לעסוק בבטיחות בדרכים. אנחנו מתארחים כבר הרבה מאוד שנים באקסדרה של המכון לחקר הגורם האנושי לבטיחות הדרכים. קיימנו את היום העיון השנתי שלנו בשבוע שעבר, והגברת רוזנבלום, בלי קבלת רשותנו, הייתה בשבתון בן שנה ולא הייתה אצלנו בכינוס, והכנו לה פה אות הכרה, ואני רוצה להזמין אותה כאן כדי... נו? כדי להעניק לה את אותו מגן שהכינונו לה. פורום פעולה מעניק אות הוקרה לפרופסור טובה רוזנבלום, יושב ראש המכון לחקר הגורם האנושי לתאונות הדרכים ולצוותה, על היות המכון אכסניה מכובדת ואיכותית לאורך שנים רבות לפעילות פורום פעולה. תודה והערכה. תודה לך. שלום לכולם. אני מגיעה, כפי שכבר הבנתם, לכנס, הישר מארצות הברית. מזל טוב, יונייטד סטייטס. היום זה יום החגיגות של יונייטד סטייטס, בלי קשר. אז מה קורה שם? בניו יורק, זעתותים בני 3 יוצאים לסיור כשהם קשורים בחבל, כל אחד מהם לבוש באפוד זוהר. ככה הם יוצאים למסעות שלהם. קבוע, ראיתי את זה בעיניים. בניו יורק הרמזור הוא בגדר המלצה. באדום מותר לנהגים לעבור על פי שיקול דעתם. אדום זה לא אדום דם כמו אצלנו. אתה מגיע לאדום ואתה בודק את הכביש, ואם זה בסדר אתה עובר. והירוק לעומת זאת, עדיין, זה משתנה ממדינה למדינה. ובירוק אותו דבר, אם יש ירוק זה לא אומר שהכביש הוא שלך, אתה צריך לבדוק את זה בשבע עיניים. אז יוצא שאין ערך ממשי לרמזור, למרות שבכל בלוק כמעט יש רמזור, ויש המון בלוקים בניו יורק. אתה הולך 2 מטר, יש לך רמזור, אבל אף אחד לא עומד, אף אחד לא מציית לרמזורים, כולם מסתכלים ימינה שמאלה וחוצים. בניו יורק 55% מההרוגים בכביש הם הולכי רגל. קצת מזכיר לנו את מה שקורה בארץ, אבל הרבה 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 יותר גרוע, כי השיעור הידוע במדינות מערביות של סך הולכי הרגל מתוך, החלק של הולכי הרגל מתוך ההרוגים והפצועים, הוא בדרך כלל בין 10% ל-12%. ואצלנו, בארצנו הקטנטונת, מדובר בשליש
זה משתנה טיפה בין שליש ל-38%. אז באמת נדהמתי לשמוע שבמנהטן 55% מההרוגים הם הולכי רגל, ורק השאר הם באמת נהגים. גם יש חלק מאוד גדול באופן יחסי של רוכבי אופניים, כל בעצם משתמשי הדרך הפגיעים, מה שנקרא. אז הייתם מחליפים את ישראל בניו יורק? שאלה טובה. אני שמחה לקדם את פניכם בכנס הזה. הלב מתרחב לראות את הכנס הזה מדי שנה, כל שנה לראות את הנאמנים שדבקים במסורת ומגיעים אלינו. אפשר כבר לומר כמעט בוודאות שזהו הכנס כמעט הבודד, למדתי מתוך שנותיי הרבות על פני הגלובוס, שתמיד צריך להוסיף את המילה כמעט. אז זה כמעט הכנס הבודד, שבעצם הכנס המדעי הבודד שמתקיים כל שנה ברציפות בנושא של בטיחות בדרכים. יש בתחבורה עוד כל מיני, אבל זה באמת כנס שממשיך להתקיים, ואני מאוד מקווה, ולא חשוב איפה אני, באיזה מקום על פני העולם, אבל אנחנו ממשיכים. קצת תזכורת, המכון לחקר הגורם האנושי לתאונות דרכים הוקם לפני כ-20 שנה כדי להרחיק אותנו מסכנה, כדי שלא חוט השערה יפריד בינינו לבין נהג שיקור שחזר ברגע זה כולו אפוף, או מילד תמים שמחליט פתאום כך לקפוץ לכביש דווקא כשאנחנו נוהגים ברכב. כל שנה מוביל המכון כ-10 מחקרים שמסתיימים עם בשורה כלשהי. אני שמחה לפתוח את הכנס ה-27 של המכון. כבכל שנה התאספו טובי החוקרים מאוניברסיטאות שונות להציג את פירות המחקר שלהם. השנה עשינו חיבור מיוחד למרכז החדש יחסית לערים חכמות בבר אילן, בראשותו של פרופסור אייל יניב. זו פעם ראשונה אני חושבת שאנחנו משתמשים בזה בצורה כזאת. אייל לא נמצא פה, אבל יש לו פה נציגים נאמנים. המרכז מאגד בתוכו גופים אקדמיים, ציבוריים ומסחריים, ונועד לקדם את המצוינות של ערים המושתתות על חוכמה, כשמם. אני אסיים בתודה רבה. תודה רבה לחבריי היקרים מהמכון, מהמחלקה לניהול, מהחוג המשולב, מהפקולטה למדעי החברה, מהדוברות, מיחסי הציבור ומכל רחבי הארץ, סטודנטים, בוגרים, משפחות, עמיתים למקצוע וחברי נפש. אני מודה לכולכם שהגעתם. תודה ענקית למי שסייע, ובעיקר תודה גדולה לדוקטור ישי ספיבק, מנהל המכון, שטרח ושקד במסירות על הכנת הכנס. תודה רבה, איזה מפגש משפחתי. כאן נכבד, העולם מתאפיין בגידול באוכלוסייה האורבנית, ולכן גדל והולך הצורך בצמצום הנזקים הסביבתיים בערים וביצירת אפשרויות לאיכות חיים גבוהה יותר עבור התושבים.